שלום לכם, אני ממש שמחה שחזרתם כי אנחנו ממש מתקרבים כבר לסוף. היום אנחנו נראה על שורשים לא ממשיים של פולינום ממשי. בואו נתחיל. הנה משפט, f של x שווה ל-an xn ועוד an-1xn-1 ועוד ועוד a0, פולינום ממעלה n כמובן an שונה מ-0. יש לו מקדמים ממשיים, כלומר הפעם. a n, a n מינוס 1 עד a 0, כולם שייכים ל-r, כולם מקדמים ממשיים. אם z0 לא ממשי הוא שורש מריבוי k של fx, כלומר, אם אני יודעת שאיזשהו מספר מרוכב אבל לא ממשי הוא שורש שמופיע k פעמים, אז גם הצמוד שלו, Z0 צמוד, יופיע כשורש מריבוי K. גם הוא יופיע K פעמים. במילים אחרות, מה זה אומר? שהשורשים הלא ממשיים באים בזוגות. אני רואה שגם לכדולמדה יש צמודה. נהדר. Z0 ו-Z0 צמוד. כל הזמן באים בזוגות. טוב, בואו נראה את ההוכחה למשפט. אז דבר ראשון, נבדוק מה הנתונים שלנו. אני יודעת ש-f של z0 שווה ל-0, כלומר, כשאני מציבה במקום x את z0 בפולינום, בסוף יוצא לי 0. עוד נתון שיש לי, שכל המקדמים, ה-aים האלה, כולם מספרים ממשיים. עכשיו, מה אני רוצה להוכיח? בשלב הראשון, אנחנו נוכיח ש-z0 צמוד הוא גם שורש. מה זה אומר שהוא שורש? שאם אני אציב בפולינום במקום את Z0, את Z0 צמוד, מה אני אקבל בסוף? אני אקבל 0. בשלב הבא נדבר על הריבוי. אז הנה, אני לוקחת, מציבה את Z0 צמוד בפולינום. במקום X כותבת Z0 צמוד. מה אני מקבלת? Z0 צמוד בחזקת n, a n-1, Z0 צמוד בחזקת n-1 וכן הלאה. ככה זה ממשיך. עכשיו, נשתמש בתכונה שאני יכולה את החזקה שנמצאת מחוץ לצמוד להכניס לתוך הצמוד. בדרך כלל, אם החזקה בחוץ, בשלב הבא מכניסים אותה פנימה. ואם היא בפנים, מה נעשה בשלב הבא? נוציא אותה החוצה. במקרה שלנו, החזקות נמצאות בחוץ. הנה. ולכן, מה נעשה בשלב הזה? נכניס אותם פנימה לתוך הצמוד. יש לי Z0 בחזקת N עם הצמוד בפנים. ZN-1 עם הצמוד וכן הלאה. הכנסנו את החזקות פנים. עכשיו נעזר בעובדה שהמקדמים הם מספרים ממשיים. זוכרים? מה מיוחד במספרים ממשיים? כששמים להם צמוד, לא קורה כלום. A שווה ל-A צמוד. זה אומר שאני יכולה להוסיף צמודים לכל המקדמים פה. בואו נוסיף צמוד. במקום A-N אני כותבת A-N צמוד, צמוד על החזקה כבר יש לי. a על מינוס אחד מוסיפה צמוד, על החזקה כבר יש לי, ועכשיו יש לי בכל מקום צמוד. ומה נשתמש עכשיו? בשתי התכונות הבאות. אני יודעת שכשיש לי שני צמודים עם סכום או מכפלה, אני יכולה לכנס אותם תחת גג, קורת גג אחת, צמוד אחד. אוקיי, אז מה יש לנו פה? שימו לב, הנה מכפלה עם שתי גגות, אני אכנס לגג אחד. הנה עוד מכפלה, נכנס לגג אחד. עוד מכפלה, נכנס לגג אחד. רגע, אבל יש לי גם סכומים. אז נוכל בעצם את כל הגגות האלה, לשים את הכל תחת קורת גג אחת, צמוד אחד. הנה, חיברתי את כל הצמודים ביחד ואת כל המכפלות, והכנסתי את הכל תחת קורת גג אחת. אבל עכשיו, מה כתוב מתחת לצמוד? מתחת לצמוד כתוב בדיוק את מה שיש לי כאן. A, y, Z, N. a n-1, z n-1 ועוד a, 0. וכתוב לי שהדבר הזה שווה ל-0. זאת אומרת שיש לי כאן 0 צמוד. ולמה שווה 0 צמוד? ל-0. זהו, הצבתי f z 0 צמוד, ואחרי כל החשבונות מה יצא לי? 0. מה המסקנה? z 0 צמוד הוא שורש. עכשיו נגיע לשלב ב'. בשלב ב' אנחנו צריכים לדבר על הריבוי. מה אני יודעת? אני יודעת שהריבוי של z 0 הוא k. אני רוצה להראות שהריבוי של z 0 צמוד גם הוא k. בסדר? אז בואו נראה. מה אומר לנו המשפט עבור הריבוי של שורש? אני יודעת שאם z 0 הוא שורש מריבוי k, זה אומר שהוא מאפס את f, את f' ועד הנגזרת ה-k מינוס 1 כשמציבים z 0 מקבלים 0. אבל את הנגזרת ה-k הוא כבר לא מאפס. זה נתון לי מהעובדה שזד אפס הוא שורש מריבוי K. עכשיו אני רוצה להראות שאותו דבר קורה עבור זד אפס צמוד. זה יגיד לי שזד אפס צמוד גם הוא מריבוי K. אבל רגע, כשאני לוקחת פולינומים ממשיים וגוזרת, מה אני מקבלת? פולינומים ממשיים. זאת אומרת שכל הנגזרות האלה הם פולינומים ממקדמים ממשיים. ומה שלב א' הרע לי? שלב א' הראה לי שכשאני מציבה בפולינום עם, עם מקדמים ממשיים את Z0 ומקבלת 0, גם הצמוד שלו הוא שורש. במילים אחרות, לפי שלב א', Z0 צמוד מאפס את, כל, את F ואת כל הנגזרות עד K-1, אבל הוא לא יאפס את הנגזרת ה-K, ולכן גם הריבוי של Z0 צמוד יהיה K. זהו, זה משלים לנו את ההוכחה. בואו נראה דוגמה. הנה תרגיל קטן. אני מכירה פולינום PZ? Z בחמישית ועוד A בשלישית, Z בשלישית, ועוד A בריבוע, Z בריבוע וכן הלאה. שימו לב, Z ברביעית חסר כאן. אוקיי, מה זה אומר? שהמקדם שלו הוא אפס. בגלל זה לא כתבנו. אז יש לנו פולינום עם מקדמים ממשיים. כלומר, A3, A2, A1 ו-A0 חייבים להיות ממשיים, זה הנתון. אני יודעת ש-Z1, שהוא 1 מינוס I, הוא שורש מריבוי 2 של הפולינום שלי. הוא מופיע פעמיים כשורש. מה אני רוצה לעשות? אנחנו רוצים להוכיח ש-A0 שווה ל-16. המספר פה, האיבר החופשי, הוא 16. בלי שאני יודעת מהם שאר המקדמים. A0 יהיה שווה ל-16. בואו נראה את זה. אז הנה הפתרון. הנה הפולינום שלנו, אני מזכירה, מראה לכם אותו פה, כדי שנדע על מה אנחנו מדברים. אני יודעת שבפולינום הזה 1 מינוס I הוא שורש מריבוי 2. לכן, לפי המשפט שעכשיו ראינו, אני מכירה עוד שני שורשים. מי הם? Z1 צמוד. זה 1 מינוס I צמוד. מי זה 1 מינוס I צמוד? 1 פלוס I. זיהיתי ארבעה שורשים, אחד פלוס i פעמיים, אחד מינוס i פעמיים. אבל כמה שורשים יש לי? חמישה, כי זה פולינום ממעלה חמש. חסר לי שורש אחד. מה עושים שחסר שורש אחד? אני אשתמש בעובדה ש-a4 שווה ל-0. נשתמש בנוסחאות וייצע. אז אני יודעת ש-a4, שזה an-1 הוא 0. a n מינוס 1 עוזר לי למצוא את סכום כל השורשים. אז בואו נראה. אני אסמן את השורש החסר ב-z5. ניתן לו איזשהו שם. ועכשיו נחבר את הכל, ואני יודעת שאני צריכה לקבל 0. הנה, סכום כל השורשים זה מינוס a n מינוס 1 חלקי a n, 0 חלקי 1 זה 0. בואו נסכום את כל המספרים. 1 ועוד i, ועוד 1 ועוד i, זה... שני הצמודים, ועוד 1 מינוס i ועוד 1 מינוס i ועוד z5, כל זה נותן 0. שימו לב, ה-i מצטמצמים ונשארו לי 4 אחדים, סך הכל 4 ועוד z5 שווה ל-0, מכאן ש-z5 שווה למינוס 4. מצאתי את השורש החסר, זהו, יש לי את כל חמשת השורשים. זוכרים את מי אנחנו מחפשים? את a0. איך נמצא אותו? מכפלת השורשים, אם יש לי את כולם, מכפלת השורשים זו נוסחה שנעזרת ב-A0, נוכל משם לחלץ את A0. בואו נראה את זה. מכפלת השורשים לפי וייטה זה מינוס 1 בחזקת N כפול A0 לחלק ל-AN, אני מציבה את הנתונים שלנו, מינוס 1 בחמישית חלקי 1, סך הכל מינוס A0. עכשיו, את זה אני אשווה למכפלת השורשים, כבר יש לי אותם, הנה. 1 ועודי כפול 1 מינוס i, 1 ועודי כפול 1 מינוס i, כפול מינוס 4. השורש הזה עתה מצאנו. ושימו לב שכתבתי את המספרים פה בסדר קצת אחר. מותר, חוק החילוף בכפל מספרים. במקום לכתוב 1 ועודי ליד 1 ועודי, כתבתי כל פעם מספר כפול הצמוד. מספר כפול הצמוד. למה? כי את אלה אני יודעת, כל זוג כזה נותן לי ערך מוחלט בריבוע. ולכן יש לי את 1 ועוד i ערך מוחלט בריבוע, 1 ועוד i ערך מוחלט בריבוע, ומינוס 4, כל זה שווה למינוס a0. אז יש לי, הערך המוחלט פה הוא שורש 2, בריבוע זה 2, ועוד פעם 2, וכמובן מינוס 4. סך הכל קיבלנו שמינוס 16 שווה למינוס a0, או a0 שווה ל-16. זהו, הראינו ש a0 שווה ל-16. עכשיו נראה מסקנה מהמשפט, מה נובע ממנו? שוב, יש לי פולינום עם מעלה n, כלומר n שונה מ-0, עם מקדמים ממשיים ומעלה אי-זוגית. E כלומר, עכשיו יש לי נתון נוסף, אני יודעת ש-n הוא איזשהו מספר טבעי אי-זוגי. E מה אני יודעת עכשיו? אזי... ל-Fx חייב להיות לפחות שורש ממשי אחד. פולינום עם מקדמים ממשיים ומעלה אי-זוגית, חייב להיות לו לפחות שורש ממשי אחד. בואו נראה למה זה נכון. אנחנו יודעים שמקדמים ממשיים בפולינום, ולכן כל שורש לא ממשי, F של Fx, שנקרא לו למשל Z1, חייב לבוא עם הבן זוג שלו, Z1 צמוד. בעלת הפולינומי היא זוגית לכן בהכרח יש שורש אחד שאין לו בן זוג. אם אין לו בן זוג, הוא לא יכול להיות לא ממשי, הוא חייב להיות ממשי. ולכן קיבלנו שיש לנו לפחות שורש ממשי אחד. זהו, זה מסכם לי את ההוכחה. מה אנחנו נעשה? נראה דוגמה. אוקיי, הנה פולינום. x בחמישית ועוד a4x ברביעית ועוד ועוד עד a0, פולינומים מקדמים ממשיים. שימו לב בדוגמאות פה, כל הזמן הפולינומים מקדמים ממשיים כדי להשתמש במשפטים שלנו. טוב, מה אנחנו רוצים לדעת עוד? ש-a0 קטן מ-0. אנחנו יודעים ש-a0 קטן מ-0. מותר לנו לכתוב את זה? בהחלט. מקדמים ממשיים, ביחס למספרים ממשיים, הסימנים קטן וגדול הם לגיטימיים. אז אומרים לי כאן ש-A0 הוא מספר שלילי, הוא קטן מ-0. מה אני רוצה לעשות? להוכיח של-PX יש בהכרח שורש ממשי חיובי. אני לא יודעת מי זה, אבל חייב להיות לו שורש ממשי חיובי. בואו נראה למה זה נכון. הנה הפתרון. נשים לב תחילה, שאם A0 קטן מ-0, הוא לא 0. ואם האיבר החופשי הוא לא 0, זה אומר ש-0 עצמו הוא לא שורש. לא יהיה לי אפס כשורש של הפולינום, תזכרו את זה כי נצטרך את זה עוד מעט. טוב, אז אם אני יודעת שפולינואים מקדמים ממשיים, שורשים ממשיים באים בזוגות. כן, כבר הבנו שיש לך בת זוג, זה בסדר, זאת הצמודה שלך. מה עכשיו אנחנו רוצים לעשות? אנחנו מסיקים שמספר השורשים הממשיים הוא אי זוגי, או אחד, או שלוש, או חמש. למה זה נכון? כל שורש לא ממשי, הצמוד שלו גם יהיה שורש. לכן כל פעם שיש לי מספר לא ממשי שהוא שורש, אוטומטית זה יוריד לי שני שורשים. לכן, או שאני אשאר עם כל החמישה, או שירדו לי שניים ואני אשאר עם שלושה, או שירדו שניים ואני אשאר רק עם אחד. <אז> אבל הכמות חייבת להיות אחד, שלוש או חמש. טוב, עכשיו בואו נראה, מה התרומה של שורש לא ממשי למכפלת השורשים? שורש והצמוד. כשאני כופלת, במכפלה של כל השורשים בפרט, ראיתם? מספר והצמוד שלו, אוטומטית נקבל ערך מוחלט בריבוע, שזה מספר ממשי חיובי. כלומר, כל שורש לא ממשי תורם לי למכפלה תוצאה חיובית, ולכן היא לא משפיעה על הסימן. אם בסוף יצא חיובי או שלילי, זה לא קשור לשורשים הלא ממשיים. הם תמיד תורמים. סימן פלוס. לכן הסימן ייקבע רק מתוך השורשים הלא ממשיים, ויש לי לפחות אחד או שלושה או חמישה. טוב, אז אם הטענה לא נכונה, בואו נניח שזה לא נכון. מה זה אומר? שכל השורשים הממשיים, או האחד, או השלוש, או חמש, חייבים להיות שלילים. כי אמרנו שהטענה לא נכונה, כלומר, זה לא נכון שיש שורש חיובי, ולכן כולם שליליים. וזוכרים? זה לא אפס, אפס לא במשוואה הזאת. טוב, אז בואו נכפול אותם ונראה מה אנחנו מקבלים. מכפלת כל השורשים זה מינוס 1 בחזקת n כפול a0 חלקי an. שורשים לא ממשיים תורמים לי פלוס, והשורשים הממשיים תורמים לי סימן מינוס, כי הכמות שלהם היא זוגית, הם כולם שליליים, לכן בסוף אנחנו מקבלים שמינוס 1 בחמישית a0 חלקי a 1 שזה מינוס A0, חייב לצאת מספר שלילי. רגע, אם מינוס A0 קטן מ-0, זה בדיוק אומר ש-A0 גדול מ-0. תכפלו במינוס 1, הסימן מתהפך. קיבלתי שהאיבר החופשי A0 הוא חיובי, הוא גדול מ-0. אבל זה סותר לי את הנתון. לא טוב, אם זה סותר את הנתון זה אומר שההנחה שלנו לא יכולה להיות נכונה. כלומר, לא ייתכן שכל השורשים הממשיים יהיו שליליים. אז חייב להיות לפחות אחד שהוא חיובי. זהו, בזה סיימנו את התרגיל וסיימנו את הנושא הזה גם. תודה רבה לכם.